שלום, קוראים לי ליאור, אני לקוח קבוע של גרין קפה בסכנין. אני נהנה גם לשבת כאן בבקרים, לשתות קפה, לאכול מאפים, גם ארוחות צהריים, נבחר מגוון גדול של ארוחות צהריים, גם טעים, גם נקי, מקום יפה, שירות טוב, אני מרגיש כאן בבית, אני ממליץ לכולם לבוא ולבקר בגרין קפה. מקווה שתהנו כמוני.